אוכל ומחסות. אל תבכה, חיים, כך גם אתה רוצה. אופה, אה, שלום לאדוני השף. אני כבר חשבתי איך אני יוצאת אליך. אהב לי החביתה. טוב, מה, אני גם אעמוד ויהיה מלצרית. תשמעו, בינתיים שיוכלו, שיוכלו. מה יש לנו כאן, אדוני השף מרוחל, בוקר טוב לשף הבעלים, אבישי וולטר, רק נציג אותך, עושה ארוחות בוקר גם למבוגרים, גם לילדים. וגם לאנשים שמגישים תוכניות בוקר. מה יש לנו על השולחן? יש לנו בוקר ברוחלה, ככה נראה הבוקר שלנו. מגיעים מוקדם, עושים אפיות של קורסונים, מגיעים אלינו לחמים טריים, מכינים עוגות שמרים, פוקאצ'ות, מוזלי, פריטטות, שזה חביתה אפויה, כריכים, כריכי ביץ, שעדן יצא לה לאכול אצלנו איזה כריך. איך אתם נמצאים? בבן יהודה, 120 בתל אביב. והמחירים של ארוחת בוקר? נע בין 42 ל-44, ליחיד רוחלה ויחיד בריאות, 82-84. ויש לנו דיל של כריך בוקר וקפה ב-22 שקלים. יפה, עשית הרבה. אפשר לקבל קממבר, סלמון, דברים... דברים לא סטנדרטיים, אנחנו כבר הרולר. אני רק רוצה לספר לכם שאני זכיתי היום. מה את מסתכלת? כי אני אלופה, ואני זכיתי, עכשיו אני רוצה קצת לאכול. ושאנחנו נפגוש אתכם מחר, 6:40, נהיה כאן שוב, אני וחיים, יהיה שמח. מחר תוכנית שלמה שמוקדשת לברלסקוני, רק ברלסקוני מחר. מחר שולחים אותי. מי הוא מה, מאיפה הוא בא, נערות שעשועים, חברים טובים, מספרים על מה שאתם לא רוצים על סילביו, אוכל איטלקי, הכל. תתקשרו אם אתם חברים, מכירים, סלמת.